יש אנשים בכל תחום. מכיר מכל תחום אנשים שיש להם את ההילה, הילה של הגאו, הילה של היודע. ופלאפל הוא אחד כזה. And this guy came from Buffalo, you know, from no man's land. פלאפל בשנתיים האחרונות הוא בעשירייה הפותחת של כל העולם. About 3 years, he probably in the top 3 best player in the world. For me, he's one of the very best player in the world, maybe the best now. He has a computer brain, I guess. That's why. Probably nobody who is smarter than him. Not even Snowy. He's smarter than Snowy, which is the program. He's mathematically, I think he's a genius, mathematically. I think he's the best now in the world. הוא טוב מאחרים איפשהו בין 5-15%. זה אחוז שזה המון. Like an equation, you know, mathematical equation that you have to solve without knowing all the known facts. מה, אני סך הכל, אני לא חושב שאת עצמי כגאון. הוא רואה את עצמי כבן אדם פשוט בעצם. עם, כלומר, אינטליגנציה בינונית. אבל כנראה שאני מעל אנשים אחרים, רוב האנשים האחרים, פשוט. מהבחינה הזאת. ככה זה יצא. ככה זה יצא. לא חשבתי אף פעם ככה, אני לא סנוב. אני לא חושב שאני יותר טוב ממך, ממנו, לא יודע, אבל כלומר, בקטע שלי, במקצוע שלי, במה שאני עושה, לא כל אחד פשוט יכול לעשות. זה לא בא מהאוויר, כאילו. רק אנשים מיוחדים, מסוימים, יכולים לעשות את זה. אני אחד מהם, בוא נגיד. זה אני יכול להגיד, אני אחד מהם. מי זה פלאפל? פלאפל הוא חסר גיל בעצם, אני לא יודע בדיוק בן כמה, הוא עכשיו אולי 36. הוא נולד ברוסיה, וכשהוא היה בן 3 או 4, אז הם עזבו את רוסיה ונסעו לארצות הברית. לאיזושהי עיר בפלו בניו יורק, איזשהו מקום ששומם לחלוטין. שמע, הבן אדם הזה הגיע לארץ, אני לא יודע אם היה לו בכלל דרכון. וגם היום, אני לא חושב שיש לו תעודת זהות, חשבון בנק, טלפון, הבן אדם הזה רק שש בש משחק. זה מה שיש לו בחיים. שש בש? שש בש. מה שאתה צריך לדעת בשש בש זה... אין הרבה מה ללמוד בזה, זה לא כמו שחמט. זה משחק, לפי דעתי, מבחינה מתמטית, צריך ללמוד את זה בבית ספר. אבל מה מלמדים? למדים שחמט, כי לשחמט יש תדמית יותר מדי גבוהה. זה לא משחק, כי צריך הרבה שכל. זה הקובייה מובילה אותך. אני לא רוצה להישמע אנטישמי, אבל הישראליות לא עזרה לאף אחד להיות שחקן שש בש טוב. בדנמרק מלמדים שש בש בבתי ספר. יכתבו מאות בטח, אבל אני מעריך שאלפי ספרים על שש בש. יש מאות טורנירים בעולם, במשחק מתמטי. אתה משחק מתמטי של אנשים מאוד שקולים, מאוד קרים. רחוק לגמרי מהאופי הישראלי, שזה הרמה שלנו כל כך נמוכה יחסית לעולם. אתה צריך להיות גם פייטר. שום קוביה לא מסתדרת פה. קור רוח, שיהיה לך קור רוח במשחק. ומה הוא הביא עכשיו? Why do you say the most coolest game? Why? Because when you think you're going to win, you throw a set of dice. I would say pack and go, Harvey. And all of a sudden you went from a winning position to a losing position. In one row. Came all the way from Texas to kick my ass, huh? Another person. I hate the game personally, okay? The only reason why I'm here is because my friends are here. All right, I got talked into it. Otherwise, I'd burn every backgammon board there is, okay, in the room. Including mine. Ready forward.
השש בש זה כאילו, אתה מנסה לנחש את העולם. איך העולם זז כל הזמן. איך הדינמיקות כל הזמן הן פועלות. Backgammon, like life. Sometimes have good drug, sometimes bad drug. Anyway, we cannot save from the dice. צריך למצוא מישהו שישחק איתי. זה אני. זה אני. פה זה אני. אתה משחק נגד אנשים ממדינות אחרות, מכל מי שמוכן להיכנס איתך למשחק, אתה משחק איתו על סכום ששתיכם מסכימים עליו. הוא גמור לגמרי, הוא עבוד לגמרי. עדיין עבוד לגמרי במארס. האינטרנט זה המקור הפרנסה העיקרי שלי מהמשחק. הרווחתי 11 נקודות, זה יוצא פה 5,500, שזה מה שהרווחתי. Maybe like 15 hours a day, shesh besh. Either studying on the computer or playing. זה הדבר שאני עושה הכי טוב, בוא נגיד ככה. You don't go to work, you don't sleep, you don't move. You're just doing something and you're involved in it and you're not going to stop. זה נדיר, זה בן אדם ש... אפשר להגיד 100% של החיים שלו זה התמקדות במשחק. אני ניתחתי את המשחקים שלי וראיתי את הטעויות, ואני בן אדם לא הכי חכם בעולם, אבל מה, אני תמיד סומך על עצמי שאני אלמד מהטעויות שלי. אני לא אשאר כל הזמן באותו רמה. לא יכול להיות שאני אעשה טעויות ואני לא אלמד מהטעויות. פעם ראשונה שבאתי לארץ, זה היה מדהים. בגלל שאני כבר באתי, הייתי שחקן מאומן, הייתי כבר ברמה אחרת, כלומר, ברמה מאוד חזקה, שפה בארץ לא הייתה אותה. תבוא נשחק! אין ספק שישראל היא מעצמה שיש לי. אני אחד האלופים בששפה. הכי טוב בכל העולם. פה כולם מרגישים שמיוחדים. זה האלוף של האזור. זה הוא האלוף. אני אלוף חדרה בששפה. כשאתה אומר על מישהו שהוא שחקן גדול, אז השני שיושב איתך, השלישי אומרים, בטח הוא שחקן גדול, כמו טוקי. אבל עכשיו אם אני אבוא מהצד וישאל רק רגע, אבל למה הוא שחקן גדול? אז התחלו הבעיות. אני יודע, לסובב אותם. מביא אותם בסיבובית. עשה להחליט את השש. עשה להם, עשה להם, עשיתי פדיחה. הנה, 2-2. אבל פגע לי ביד. 5-4, יאללה. הקטע שעושה את השש בש, שהוא לא מובן מאיזושהי בחינה, זה המזל במשחק. לך תדע איזה שחקן יותר טוב מאיזה שחקן שיש מזל. אין שחקן טוב, זה הקוביות קובעת. הבנת? הכל מזל בחיים. בהנחה שכאילו כל אחד יש לו את אותו מזל, אז כולם שווים. איפה שהם לא שווים זה בידע, וזה מוכיח את עצמו בסוף. קומה אחת ואתה יורד במעלית? כן, כי לא בא לי. קוראים לי פליקס, הכינוי שלי לז'ה, הייתי צריך להיות תואר, אלוף עולם. היית אלוף מונטה קרלו בשנת 90. שנה שעברה לקחתי תואר שלה במונטה קרלו, באינטרמדיה, מקום ראשון. יש שחקנים ישראלים מצוינים. קודם כל אחד עומד מולך, סליחה על הצניעות. כשפלאפל הגיע ללאסקר, אז זו הייתה תמונה מאוד מצחיקה. המון המון אנשים בחדר, היה יום גשום, ו... אנשים ישבו על החלונות, ואנשים ישנו, ואנשים הסתופפו ודחפו, הכל בשביל המשחק.